אהלן חברים, כאן אופק מסקול. היום אני רוצה להראות לכם סט של שלושה מיקרופונים של ברינגר. הסט הזה הוא בעצם מתאים לפודיומים, נאומים. הוא בעיקר מתאים לבתי ספר, חברות השכרה וחברות הגברה שצריכים כמות קצת יותר גדולה מהרגיל של מיקרופונים. קודם כל, הסט הזה מגיע במזוודה מאוד מאוד יפה. בואו נפתח, נראה מה יש לנו פה בפנים. אפשר לראות, יש לנו פה בעצם שלושה מיקרופונים ושלושה תפסנים. זה בעצם התפסנים. בעצם התפסן הזה משמש כדי לחבר את המיקרופון לסטנד מיקרופון. וזה המיקרופון עצמו. קודם כל, אפשר לראות, יש לו עיצוב מאוד מאוד יפה, עיצוב מושחר. המיקרופון מגיע עם מתג הפעלה או נוף. וזה הכל חברים. יש לכם כמובן תיאור למוצר באתר אסכול, בתיאור של הסרטון, ונתראה בסרטון הבא.